חלק א', מודל מרקוביץ', סטיית תקן וחישוב תשואה. תיק שני נכסים. חישוב תשואה, חישוב סטיית תקן. בסדר? משהו חשוב, מה שנקרא הבסיס של מודל מרקוביץ'. אז בואו נראה. נניח שנתונות לי שתי מניות, נתונות שתי מניות. מניה A, תוחלת 12%, סטיית תקן 40%. מניה B, תוחלת 20%, סטיית תקן 90%. למשקיע סכום של 100,000 ש"ח, אותם הוא מחלק בין שתי המניות. 70,000 ש"ח במניה א', במניה A, 30,000 ש"ח במניה B. ידוע שמקדם המטען בין A ל-B, בין מניה A למניה B, 0.4. מהי התוחלת? בסטיית התקן של תיק ההשקעות. אוקיי, אז יש לנו פה השקעה בשתי מניות, השקעה במניה A, השקעה במניה B. אתה רוצה לייצר תיק השקעות שמורכב משתי המניות. אוקיי? עכשיו, מה הרעיון של שתי מניות? נניח שמניה A זה כבר קבוצה של מניות, ומניה B זה קבוצה שנייה של מניות. אוקיי? אז גם באופן הזה אתה יכול להגדיל את התיק לאינסוף נכסים. אז הרעיון של שתיים זה שאתה יכול לבנות מכל אחד קבוצה של מניות. בסדר? אז זה הרעיון של כאילו איך אנחנו מסתכלים. עכשיו, כשיש לנו מצב כזה, איך אנחנו מחשבים את התוחלת ואת סטיית התקן של התיק? אז מה שאנחנו אומרים זה כזה דבר, חישוב של תוחלת תיק ההשקעות, נקרא לזה P, אוקיי? פורטפוליו, זה התיק עצמו. אז אנחנו אומרים כזה דבר, R של P, התשואה של P שווה ל-XA, X זה פרופורציות ההשקעה ב-A, כפול התשואה של A, ועוד פרופורציית ההשקעה ב-B, כפול RB. כאשר XA ועוד XB שווים ל-1. כלומר, אתה משקיע 100% בשתי המניות. אוקיי? זה חישוב תשואה של תיק השקעות. אז עכשיו אנחנו יודעים XA פרופורציה זה פרופורציית ההשקעה ב-XB זה פרופורציית ההשקעה ב-B. מה אנחנו יודעים? אנחנו יודעים שהשקענו 40% במניה A,
סליחה, שהשקענו 70,000 שקלים במניה A, לכן XA שווה 0.7, XB שווה 0.3 המשלים שלו. נכון. אז זה שווה ל-1. שניהם ביחד זה 1. עכשיו אני מציף את הנתונים ומקבל את תוחלת התיק. בסדר? אז מהי תוחלת התיק? R של B שווה 0.7 כפול התשואה של A שזה 0.12 ועוד 0.3 כפול התשואה של מניה B שזה 0.2. אז זה ביחד נותן לנו 0.6 ועוד 0.84, 0.7 כפול 0.12 ועוד 0.3 כפול 0.2 ביחד 0.144, 14.4%. וככה אנחנו פותרים. מה זה RP תזכיר לי? תשואה של תיק ההשקעות. תשואה של תיק השקעות. מה הקיצור RP? P פורטפוליו, תיק. P זה פורטפוליו, R זה ריטרן. ריטרן. ריטרן, תשואה, אוקיי? אז זה הרעיון. עכשיו, אחרי שחישבנו את זה, אנחנו יכולים לחשב את סטיית התקן. מה אומרת לנו נוסחת סטיית התקן? יש לנו, אני יכול להציג את זה בשתי דרכים את הנוסחה. אז זה סטיית התקן בריבוע, שזה השונות בריבוע של תיק ההשקעות שווה. אתה רואה, מסתכל? XA בריבוע כפול סטיית התקן של A בריבוע, שזה השונות, ועוד XB בריבוע כפול סטיית התקן בריבוע של B, ועוד 2 כפול XA כפול XB כפול סטיית התקן של A כפול סטיית התקן של B כפול רו, שזה מקדם המטען, או מקדם מטען. דרך נוספת שאפשר להציג את הנוסחה הזו, כמו שלמדתם גם בשיעורים, יגאל, זה סיגמה בריבוע של B שווה X בריבוע של A כפול ור A, שזה וריאנס, כן? שזה השונות, ועוד X בריבוע B כפול ור של B, ועוד 2 כפול XA כפול XB כפול קובריאנס של A B. קובריאנס של A B שווה למקדם המטען כפול סיגמה A כפול סיגמה. אז הנה שתי נוסחאות, שפעמים נותנים לך את מקדם המטען, תוכל למצוא את השונות המשותפת, אם נותנים לך את הקובריאנס, תוכל למצוא את השונות המשותפת. בסדר? הקובריאנס זה למעשה השונות המשותפת בין שתי המניות. אז זה... וריאנס זה כאילו שונות, זה סטיית התקן בריבוע. זה וריאנס, אוקיי? וריאנס של A, שים לב, וריאנס של A זה למעשה סיגמה בריבוע של A. סטיית התקן בריבוע של A. ווריאנס של B זה למעשה סטיית התקן בריבוע של B. אוקיי? אז עכשיו בוא נשתמש עם הנתונים שיש לי כדי לחשב את השונות של תיק ההשקעות שדיברנו עליו. אז